המעביר שיער בית השחי ובית הערווה, אפילו במספריים, כעין תער, חייב מכת מרדות. במה דברים אמורים? במקום שאין מעבירים אותו אלא אנשים כדי שלא יתקן עצמו תיקון נשים. אבל במקום שמעבירים אותו גם האנשים, אם העביר, אין מקין אותו, אף לכתחיל השארה, ואין בזה איסור משום לא ילבש. מותר להעביר שיער שער האיברים במספריים בכל מקום. אין להתיר לגבר ללקט שערות לבנות מתוך שערות שחורות גם בזמן הזה. אין חיוב מצד ההלכה לגדל שפם שאין לחוש בגילוח השפה משום לא ילבש. בזמן הזה גם האנשים דרכם להסתכל בראי לתקן עצמם ומלבושם, ואין בזה איסור משום לא ילבש, ויש להתיר בזה גם לתלמידי חכמים כדי לתקן לבושם. יש לבטל המנהג שנוהגים בפורים באיזה מקומות שאיש לובש בגדי אישה, או להפך, שעוברים בזה משום לא ילבש. אין ספק שבחורה המתנדבת לשירות לאומי מכניסה עצמה בניסיון גדול בקשר לשמירת התורה והמצוות ואורח חיים צנועים וטהורים בהתאם לרוח ישראל סבא, וכבר לימדונו חזה לעולם על יביא אדם את עצמו לניסיון, שהרי אדם גדול דוד מלך ישראל הביא עצמו לידי ניסיון ונכשל, ובפרט בזמן הזה שהפרוץ מרובה על העומד, ולכן יש לעשות כל מיני השתדלויות לשכנע את הבנות להימנע מלצאת להתנדבות לשירות לאומי ולו לתקופה קצרה. הדבר ברור שחלילה להתיר לבנות ישראל ללבוש מכנסיים. אפילו אם המכנסיים נעשו במיוחד לצורך נשים, ואפילו אם המכנסיים רחבות, שיש בזה משום פריצות ופריצת גדר הצניעות, ואף אם הבנות לובשות אותן כדי להגן מפני הצינה והקור, אין להתיר בזה בשום אופן, כי הם בגדי שחץ ופריצות. ואין להקל בזה גם אם לובשות את המכנסיים מתחת לחצאית, שאין זה מן הצניעות להתלבש באופן השונה משאר הנשים החרדות לדבר השם, ואף שכך היה מנהג אצל יראות השם ללבוש מכנסיים רחבות מתחת לחצאית ארוכה, כיום יש לנהוג כפי מנהג החרדים לדבר השם, ובפרט שאותן הלובשות מכנסיים תחת השמלה עושות זאת לשם פריצות ולא כמו בדורות קודמים. בנות הלומדות בבית ספר תיכון דתי ובאות בחצאיות קצרות מאוד, על המנהל למחות בידן ולגדור פרצה חמורה זו, ולשכנע בכל הדרכים שתבונה בשמלות ארוכות ובבגדי צניעות ככל בנות ישראל הקשרות. ואם ניסה את כל הדרכים ולא הצליח, ויש חשש שהבנות תעבורנה ללמוד בבית ספר חילוני, יש להעדיף במקרה זה שהבנות תבונה במכנסיים המיוחדות לנשים, מאשר שתבונה בשמלות קצרות, ואף שגם לבישת מכנסיים לנשים הן איסור מוחלט, ואין להורות בזה שום היתר חס ושלום. מכל מקום, אם הברירה היא בין שמלה קצרה למכנסיים ואין דרך אחרת, ויש חשש שהבנות תלכנה ללמוד אצל החילוניים, יש להעדיף באופן זמני את המכנסיים על החצאיות הקצרות. בכל אופן, לא ירפה מנושא זה לשכנע את הבנות ללבוש בגדי צניעות על פי ההלכה, כדרכן של בנות ישראל הצנועות והקשרות. בית ספר שמחייבים שם את הבנות ללבוש בגדי התעמלות בחצר, או במקום שיש מורים גברים, או אפילו תלמידים בנים, אין לתלמידה להישמע להוראות ההנהלה. ואם מכריחים אותה על כך, עליה לעבור לבית ספר אחר, ואין שום היתר לזה. ועל כל מי שבידו להשפיע, לבטל הוראה זו, תבוא עליו ברכה שדבר זה נוגד את כל כללי הצניעות על פי דעת תורתנו הקדושה. מותר לעשות נקבים באוזני הבנות כדי ליתן שם עגילים, ואין בזה שום איסור. איש שיש בו מום או כתמים וצלקות בפניו עד שהוא מתבייש בפני הבריות,
מותר לו גם כן לעשות ניתוח פלסטי על ידי רופא מומחה ורופא מומחה וכנ"ל, לשפר תדמיתו וצורתו, וכל שכן אם דבר זה מפריע לו למצוא עזר כנגדו, ואין בזה חשש איסור משום לא ילבש גבר שמלת אישה. אסור למורות ולגננות שביישובי ספר להתאמן ולאחוז בנשק אם יש חשש לייחוד עם קציני הצבא וכרצה בזה, ובפרט אם הקצין ידוע כפרוץ בעריות ואינו שומר על ניקיון לשונו. אבל אם בעת האימון הן שומרות בהקפדה על כל כללי הצניעות ואינן מתייחדות עם איש כלל, מותר להן להתאמן בנשק כדי להגן על עצמן באותם יישובי ספר שיש בהם חשש לפיקוח נפש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.